מעשה שריגש אותי. מה זה כוח של תורה? אתם סיימתם מסכת. תראו מה זה תורה קדושה. שם היה סיום ש"ס. והרב שלמה אמר, דרש שם לפני התלמידי רחמים. ואז אמר להם, אני אספר לכם מעשה קטן, שקרה עם הגאון רבו של הרב שלמה אמר. לפני הרבה שנים. להבין מה זה תלמוד תורה ומה הקדוש ברוך הוא מצפה מאותם אנשים שאוחזים בתורה הקדושה. הוא סיפר שהרב שלמה אמר היה צעיר לימים, למד בישיבה הקדושה, כשהיה בגיל ה-18-19, הרב של אחד מהגאונים היה אדם קצת מבוגר, היה סובל ממחלה מסוימת שהייתה, הוא סיפחה לו משהו בכליות. והתפעלו עליו כל אנשי הישיבה. בסוף זה התגלגל לניתוח שהיה צריך לעבור הגאון הזה בחוץ לארץ. והגאון הלך ועבר שם את הניתוח, כל בני הישיבה התפללו, הניתוח עבר בהצלחה. כשהסתיים הניתוח, אז הוא חזר חזרה לארץ, אבל הוא היה עדיין באיזה בית חולים פה, בהמשך טיפול. קרוב לחודש הוא היה מאושפז, והתלמידים היו באים לבקר אותו. אז סיפר הרב שלמה אמר, הוא אומר, כשהגענו אליו, כל התלמידים, הוא שמח לראות אותם וכו', קצת דברי תורה, קצת דברים, הוא היה גאון אדיר. אחרי שעתיים שלוש, נגמר הביקור חולים, מה שנקרא, כולם הלכו, והוא גם רצה ללכת, ואז הרב אמר לו, תשמע, רב שלמה, תשאר פה, אני רוצה להגיד לך משהו, תשאר. כולם יצאו מהחדר, הוא נשאר לבד עם אותו גאון. ואז הוא התחיל לבכות את הגאון הזה. אז הרב הבין שהוא מתייסר ייסורים. אז הוא בכה איתו ביחד. אמר, אתה לוקח סבל של עם ישראל וכולי, אדם צדיק גדול. אמר לו, אני לא בוכה על הסבל שלי. אני בוכה, אמר לו, על מה שהקדוש ברוך הוא הראה לי החודש הזה כשהייתי בחוץ לארץ. ואז הוא סיפר לו שכשהוא הגיע לבוסטון ועבר שם סדרה של טיפולים ואחרי זה בדיקות לפני ניתוח, אתם יודעים שצריך לעבור כל מיני עניינים, לא עליכם. ואז אמרו לו שיש איזה בן אדם, פרופסור רציני, שהוא מומחה לכליות, והוא ינתח אותו. גוי! הפרופסור היה גוי. ואז הפרופסור הזה נכנס לאותו גאון, עשה את הבדיקות, אמר לו, תשמע, מחר יהיה את הניתוח. הניתוח הוא כך וכך וכך, הסביר לו. הוא ראה שעומד מול האדם בעל צורה. הוא שאל אותו, אמר לו, תגיד לי, במה כבודו עוסק? אמר לו, אני רב בישראל. מי אתה וכו'? הסביר לו שהוא רב רציני ביותר, זה לא אחד קטן. אז שאל אותו הגוי, אז בטח אתה לומד בבלי. תלמוד בבלי. אז הגאון חייך, אמר לו, כן, מה לך על הבבלי? אמר לו, אני גם לומד. גוי, בסדר. אז הוא אמר לו, איך אתה אוחז? אז הרב אמר לו, איפה שאתה אוחז? כרב כזה גאון, הוא אוחז בהכל, אתם מבינים כבר לבד. אז הוא אמר לו, תשמע, אני לומד עכשיו כתובות. אמר לו איזה משנה, אמר לו כך וכך, והוא נכנס איתו בדברי תורה. זה היה פרופסור גוי. בתוך הדברי תורה, עבר חצי שעה ושעה, והוא ראה שהגוי הזה חביבי, תלמיד חכם עצום. הרב מריץ את המשניות, הגוי הכל בעל פה, אין ספרים על כלום. הוא אומר, זה אומר, טק, רש"י, תוספות, טק, תירוצים, ראשונים, בוא הנה, הוא יודע רטב"א, יודע רשב"א, מה הולך פה? אתה בטוח שאתה גוי? אמר לו, אני גוי. אמר לו, איך אתה יודע כך תורה? אמר לו, לא יודע, אני לומד שנים. ואז הם התחילו תוספות ביחד. זה לא היה תוספות מסובך. היה שתי קושיות תוספות בהתחלה, בראש העמוד. תוספות נתן כמה תירוצים, בסוף היה איזה אינמי בתוספות. ואז הגוי שאל את הרב שאלה על האינמי הזאת. והרב לא זכר את האינמי בתוספות. עוד תירוץ היה. אז הגוי הזכיר לו את האינמי. אחרי שהגוי הזכיר לו את האינמי, הוא אמר לו, תשמע, עליי על האינמי הזה שלוש קושיות. משלוש מסכתות שונות בש"ס. הדביק לו קושייה מסכת שבת, ועוד שתי קושיות מעוד איזה גמר. וכל קושייה הייתה פצצה. הוא מספר את זה לבכי לרב שלמה אמר, שתבינו.
אמר לו, הפרישיות של הגוי הזה היו קשות כפרזל. והוא רבו, שרב שלמה אמר, כל התורה מונחת לו על היד. אמר לו, הרב יתרץ. הרב ניסה לתרץ. לא עלה בידו. הגוי אמר לו, אבל זה רשב"א מפורש. כבודו למד רשב"א. אמר לו, למדתי רשב"א בצעירותי עשרות פעמים. ובמסכת לא סיימתי אותה למעלה מאיזה 60 או 70 פעם. את כתובות. אמר לו, נו, אז פחות תראה לי תירוץ אחד מהשלושה תירוצים. והגאון לא ידע. ואז הגוי אמר לו, אני פרופסור, אני גוי, לא מצווה תלמוד תורה. אמר לו, לפני 17 שנים היינו בבריטניה, כל הפרופסורים, ובא בן אדם שנראה כמוך, עם זקן כזה, כאלה, לא הבנתי מה זה הדמות הזאת, תור גוי. שאלתי אותו, מה זה, למה אתה ככה? הוא הסביר לי, אני יהודי. מה אתה עושה? לומד תורה. שאלתי, מה זה תורה? הוא הסביר לי, מה זה תלמוד בבלי. היה לי הרבה מפגשים עם אותו פרופסור יהודי. ואחרי שפתחתי כמה פעמים בתלמוד בבלי, והיה לי את העוצמה העצומה של התורה שלכם, מאותו יום, עד היום הזה, 17 שנים בו נגעתי בספר אחד של רפואה. אני הוגה בתורה מהיום ועד הלילה. ואתה רב ישראל. ורשב"א מפורש שאתה לא יודע, תתבייש לך. תשמעו טוב מה זה. והוא פרץ בבכי. הרב שלמה אמר עשה את זה. והרב שלמה אמר גם התחיל לבכות. אמר לו, אז הבנתי את הפסוק בתורה, כתוב כי תורת השם בזה. מביא את זה החפץ חיים, מביא את זה רמב"ם. תורת השם בזה לא עליכם ודאי. המשך של הפסוק זה כרת תיכרת. עוון כרת. על אדם שמבזה תורה. כותב החפץ חיים, מה הביזיון לתורה? שאם הוא בן תורה אמיתי ויושב כל היום והוגה לתורה מהבוקר עד ערב ושואל איתו שאלה בהלכה והוא לא יודע, יש בזה חס ושלום, המבין יבין, תורת השם בזה. והמשך הפסוק קשה, קראתי קראת, השם ישפוף את זה. אמר לו, הפסוק הזה עמד לי מול העיניים והגוי מצליף בי מוסר, ואני שוכב ואני אומר, מה הולך פה? השם הביא אותי לבוסטון לא בשביל ניתוח בכליות בכלל. השם הביא אותי לבוסטון כדי שאני אתעורר ואני אבין שאפילו אדם כמוני בן 68 אז, צריך להבין שאם לא חוזרים על תלמוד תורה ושוכחים את התורה הקדושה, אז עוברים עליו ומפורשים מן התורה, ודיברת בם ולא בדברים בטלים, צריך לחזור ללימוד. אמר לו, רב שלמה, זה כואב לי פי מאה יותר מהניתוח כליות, לא מעניין אותי מהניתוח. אני הבנתי בבהירות שלא באתי לניתוח בכלל. גוי עמד ויוכיח אותי, מי יוכיח אותי? אמר לו פה. כל הגאונים, הוא היה אחד מהגאונים הגדולים, מי? קיבלתי תוכחת מוסר מגוי, שלא מצווה על כלום. והוא הוגה בתורה מהבוקר עד הערב, לומד 16 שעות, רק קוראים לו ניתוח, חוזר ניתוחים גדולים. הוא גומר ניתוח, חוזר ללימוד, חוזר לבבלי, יושב ועוסק בתורה. זאת אומרת, אחים יקרים, ודאי שאתם לא במדרגה הזאת, נשמות, ואנחנו לא, אבל אתם יודעים, מהגדול לומדים על הקטן. כשבן אדם מבין שהתורה זה חיינו באמת ואורך ימינו, אתם בערי בתים, בלי עין הרע, זכיתם לסיים מסכת סוטה, זה שבח לתורה. אתם עושים קידוש השם עכשיו, זה שבח. זה נחת רוח לבורא יתברך, כי בעל בית יסיים מגמרא סוטה. זה שבח למלמד, אשריך באשר חלקך, שאתה מרביץ מהם תורה. יישר כוחך לתורה. זה דבר גדול ועצום, אבל צריך לזכור, אחים יקרים, שתבח שמו לעד. אנחנו עם ישראל, אנחנו מברכים כל בוקר עם ברכה. בחר בנו מכל העמים. באיזה סיבה בחר בנו מכל העמים? ונתן לנו את מה? את התורה. אם אנחנו בלי תורה, איך אמרנו רבי עקיבא לפפוס? וכי אתה חכם, טיפש. מה אתה מציע לי, שמה? שנשמע למלכות רומי ואני לא אעסוק בתור ולהקים קהילות? אז מה, אתה מפחיד אותי במה? שיהרגו אותי? בלא תורה אני מת! חיינו ואורך ימינו, נוציא דג מן המים, איפה יסתר? הוא לא יכול להיסתר, הוא מת. וגם אם הדג לא מת על ההתחלה, הוא מפרפר, יש הרבה אנשים בלי תורה, פרועים מתים, זקנים. החיים הם זזים, גם הדג מפרפר על הדובס במרינה שאתה מוציא את הדורטה. מוציא אותה פתאום מהפה, הייתי פעם דיין. אם לא ישר הוא מתה. אם אתה מוציא לוקוס מפה לשבת,
4-5 קילו, הוא לא מת, לא כוס, והוא ישר גם שעה וחצי בדלי, בדוק. גם כשהשמש קופחת עליו. יש לו כוח. והוא סובר. והוא נראה חי. אבל אם אני זרוק אותו חזרה למים, אתה תראה שהוא שוקע. אם אנחנו מתנתקים מן התורה הקדושה, איך אמר הגאון מווילנה? הגאון מווילנה אמר לאותה גמרא, שרבי עקיבא אמר לפפוס, מה באת לי? בדברי מוסר באת לי, אתה רוצה לתק מהתורה, מה זה שאני אעשה? כשנשמע למלכות רומי, אמר לו, מה, משל לאותו שועל וכו', שהיה עובר באותו מקום, ודגים רצים ענה ועלה, מפני מה אתם פוחדים? אמרו לו, מפני הרשתות של הציידים, של הדייגים, אמר להם, אז מה אתם בפרנויה? תצאו החוצה ולדורנים, ואתם כמו שדרו אבותיי ואבותיכם. אמרו לו, אתה פגיע עכשיו בחיות, אתה טיפה שבחיות אתה. מה במקום חיותנו, במים, אנו מתייראים, במקום מיטתנו, על אחת כמה וכמה. מה הגמרא מסיימת שם? לא עברו ימים וחפשו לרבי עקיבא, כולכם לקחים את המעשה. לקחו את רבי עקיבא תעשוי, ולא עברו ימים וחפשו לפפוס. גם פפוס נפל בכלא בסוף. בעל המוסר הגדול. מה אמר פפוס לרבי עקיבא? רבי עקיבא אשריך, תפסת על דברי תורה, זכית. ואני תפסתי על מה? על דברים בטלים, אומר הגאון מווילנה עליו השלום. איזה דברים בטלים היה לפפוס? יש גמרא בתענית, גמרא בתענית אומרת, הרוגי לוד, אומרת הגמרא, אין שום בריאה בשמיים שיכולה לעמוד במחיצתן. הם נמצאים בהיכל הכי גבוה בשמיים, נקראים הרוגי לוד. מה המעשה שם בקצרה? אומרת שם הגמרא, היה שם הקיסר מלך, אחראי לטריטוריה של לוד, היה שונא יהודים. ויום אחד הרגו לו את הבת שלו. הוא אמר, היהודים עשו את זה, נהרוג את כל היהודים. באו שתי אנשים צדיקים, אמרו למלך, למה אתה אוהב את כולם? זה אני ואחי רצחנו אותם. זה אתם? בכם אני אעשה שמות, אתכם אני אהרוג. שם אותם, חבשנו בבית האסורים, אחרי שבוע שבועיים הוצאתם לתפילה לתליה והרג את שניהם. שני הרוגי לוד האלו, אומרת הגמרא, הם עשו את כל עם ישראל, אין שום מלאך ובריאה יכולה לעמוד בגן עדן מולם. אחד מהרוגי לוד, מי זה היה? זה היה פפוס. פפוס אומר לרבי עקיבא, אתה נתפסת על דברי תורה. אני נתפסתי על זה שמסרתי נפש על כל ישראל בלוד ואני מולך את הדברים בטלים. אומר הגאון מווילנה, צא ולמד מה זה לימוד תורה של יהודי. קבעת שעה, שעה וחצי תלמוד תורה עם אנשים, לא תבטל את זה בשביל שום אדם בעולם. תגיד לרבנית, הרבנית, שליחי, אחותך מאוד חשובה לנו, אנחנו הולך לאירוע, עוד חצי שעה. למה? מה זה למה? יש לי פגישה עם מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שישור ושבע. ונגמר בשמונה ורבע, עושים קדיש, אז אני יכול לבוא. מה אבל איך ומה ומי? אני קבעתי פגישה עם המלך. אם אדם מבין עם מי הוא קובע פגישה, אם אדם מבין באמת מה הערכה של אות בתורה, גאון מווילנה אומר, מילה בתורה, מילה אחת בתורה, כל מילה בתורה שקולה כנגד תרי"ג מצוות. אדם יושב עושה בתורה שעה, עושה מיליארדים, מיליונים, מיליונים, מיליונים של מצוות. אות אחת, מילה אחת בתורה הקדושה. והגאון מווילנה בידוע שהיה משהו מבהיל בתלמוד תורה. הבן שלו מעיד עליו, אבא היה יושב, אומר, חצי שעה לפרקים. היה יושב בלילה משעה אחת, עד אחת וחצי, קם, לומד שעה, עוד חצי שעה, עוד שעה, עוד חצי שעה, שלוש חצאי השעה, בצהריים עוד חצי שעה. אומר, בזמן שאבא היה ישן, הגאון מווילנה, יושב, שפתותיו מלאות משניות. הוא ישן משניות, בשבת קודש, כי היה ישן, אומר הבן, הייתי שם את האוזן על פיו הקדוש של אבא, והייתי שומע סטרי סטרין בזוהר הקדוש. הגאון לווילנה זה היה משהו מביא לרעיון. אין דבר כזה כמו הגאון לווילנה. הוא חיבר חיבור, שהחיבור הזה לא זכינו אליו, קוראים לחיבור הזה תנ"ך אורות. הוא עשה חיבור מביא לשיר השירים. כשהוא גמר את החיבור הזה, הוא בבית של חמיב. חמיב היה אחד מהגאונים הגדולים בליטא. הגאון מווילנה ישב בתוך חדר סגור חודשיים עם נרות דולקים, הוריד את זה על קולמוס בחיבור, חיבר, גמר את החיבור, חודשיים יצא החוצה, הגאון מווילנה היה ליטאי, לא היה לו זמן לרקוד, מבין יבין, זה לא חסיד. הוא יצא עם דפים והתחיל לרקוד בתוך המטבח. חמיב ראה אותו, התבלבל, אמר חביבי, לך תדע מה הוא הוריד בחודשיים מהם. אמר לו, הרב, נו, איזה חידיש, תגיד משהו מילה. אמר לו, עכשיו רק רוקדים, קודם כל רוקדים. טוב, רקדו. הרב, מה יש שם בקונטרסים, בדפים? אמר לו, זה לא שלך. הרב, זה חיבור חדש שהרב מוציא. אמר לו, כן, חיבור חדש שהרב לא מוציא.
אמר לו, מה זה לא מוציא? הרב שם חודשיים חיבר, הרב איתן לראות. אמר לו, לא, אי אפשר. אמר לו, למה אי אפשר? אמר לו, אני צריך להיפטר מן העולם מהיום, ספור 4 שנים בסוכות. והחיבור הזה יורד איתי ביחד לקבר. אמר לו, הרב, למה? אמר לו, יש ירושלמי שאומר, שתלמיד חכם אמיתי, שיוצא מהעולם, והשם יתברך בא איתו בדין, ומבקש ממנו שידרוש דברי תורה בשמיים. והירושלמי שם מביא להלכה, ש14 רצוף הוא צריך לדרוש. ויש לי פה את הדרשה, של 14 יום דרשה, רצוף. הדרשה הזאת אף אחד לא מקבל אותה. אומר חביב שהגאון מבינה, בכיתי לו, בחיות, הרב ניתן לראות חידוש אחד, שורה אחת. אמר לו אף אחד לא יורד לזה כלום. הוא קרא לחיבור תורה חורות. אבל הוא היה בזכירות הדעת, בשמחה עצומה, אמר לו, נתלה ממנו דברים. אמר לו, הרב, יש משהו בתורה שאתה לא יודע? אמר לו, תקשיב טוב, חי השם, אמר לו. לשון שבועה, שכל מה שמשה רבנו עליו השלום קיבל מפי הגבורה, באותיותיה, בסודותיה וטעמיה ורומזיה, אני יודע הכל. ואם יעמוד פה משה רבנו, לא יכול לחדש לי על עוד פסיק אחד בתורה, למשל. עוצמה של הגאון מבין, אי אפשר להבין, לכן תבינו מה הכוח של הגאון, שהגאון מבין היה חלק לפני 300 שנה, הוא חלק על ראשונים, הוא חולק על רמב"ם. הוא דורד את השולחן ערוך בשני ידיים, הוא אומר גאון הרב מנשך, איך הוא עושה את זה? ושום אחד מהאחרונים לא מעיז לקצות פה מול הגאון, אתה דוחה רמב"ם? איך אתה דוחה את הרמב"ם? את השולחן ערוך הוא דוחה אותו מלא פעמים, הוא חולק על הרמה, איך אתה חולק? אומר היחיד בדורו, הגאון מבין, מותר לו לחלוק על ראשונים. לא היה שכל כזה בעולם. כשפרצה המלחמה אז, ברוסיה, כל משפחה שלו נספתה. אחותו הגדולה, הוא חשב שגם היא הלכה. עבר 16 שנים, אחותו ניצלה, אולי אתה. היחידה שנשארה במשפחה, היא דווקא אצלו בדלת, באישון לילה. רב אליהו, פתח את הדלת, הוא פתח את הדלת, הוא רואה את אחותו. היא התחילה לבכות, אמר לו, רב אליהו, אתה חי? אמר לה, מה, אתה חי? אמר לו, כן. בא להיכנס לבית לדבר איתו, 16 שנים לא ראתה אותו, הוא אחז בשערות הזקן, אמר לה, תראי, את רואה את השערות הלבנים? אמרה לו, כן, אחי היקר. אמר לה, כל שערה לבנה זה קריאה מלמעלה. אין לי הרבה זמן, תמחני לי, אני אדבר איתך בגן עדן. סגר את הדלת, חזר ללימוד. הגאון מבין לה, זה היה עוצמה אדירה של תורה וערך לתורה. במקביל לזה, אחים יקרים, תבינו מה זה ערכה של תורה. כשהוא קרא, כשהגיעו לו לידיים את הרמח על הקדוש, המסילת ישרים שאתם מכירים, הגאון מבין לה, אמר, לא ראיתי ספר קבלה יותר עמוק מזה. ספר קבלה הוא קרא לו. הוא קרא ולמוד ושאיר אותו מאות פעמים, והיה בוחר בחיות גדולות. הוא אמר לבן שלו, אם הרמח"ל היה חי בדור שלי, רבי חיים משה לוצאטו, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו זקן מעטרים עד כל עם ישראל. אמר, אם הרמח"ל היה חי בדור שלי, הייתי מקטט רגליים בשבילו והולך רק ל-40 קילומטר, בשביל לשמוע שיחה אחת מוסר חצי שעה מהרמח"ל. אז רק רגע, בואו נעשה משקל. מצד אחד שבא אחותו דווקא בדלת, לא אמר לה, דבר בגן עדן, אין שערות לבנות בזקן, יום מה תולכים, דברי איתי גן עדן. מצד שני, מה הוא אומר? הוא כותב, הגאון מבין לה, שאם הרמח"ל היה בדורו, אני הולך עד אמסטרדם ברגל. ככה הוא אמר, אם צריך 40 קילומטר ללכת, אני הולך רגל, בלי עגלה וסוס. אדוני, ללכת ברגל זה ביטול תורה היום ונורא 40 קילומטר. כן, אבל אם זה בשביל התורה, זה בשביל החכמים. זה בשביל האמת, תורה בלי אמת זה לא תורה. אם זה בשביל האמת של התורה, אני הולך. זאת אומרת, התורה הקדושה השתבח שמו לעד. כשהיא מוליכה אותנו לדרך אמת, והיא מביאה אותנו לקדוש ברוך הוא, זה תכלית של תורה. תורה יש בה גם חוכמות. הגוי ההוא למשל, להבדיל בין הטמא לטהור, ידע את כל התורה כולה, הוכיח את הגאון, נזרקה למואב פיו. אבל הוא היה גוי, כל אחד מבין. היה בתאוות שלו, נשאר איכשהו. אותו סטנדר, אותו עץ יש. יש אומר רבי חיים בן עטר, אדם לומד תורה, כל השס גומר. אבל רק חמור, טעון ספרים. יש חמור, עכשיו תביא אותו פה, במושב. שים עליו את כל השס. כל פעם תרצה מסכת, אתה לוקח מהגב של הגמל, של החמור. זה עושה את החמור הזה תלמיד חכם? לא. אם ייכנס פה כולם יעמדו? לא, למה? כי זה חמור, טעון ספרים. אומר רבי חיים בן עטר, עליו השלום, אומר, תורה היא צריכה לזרום לנו בדם. צריכה להניג אותנו בשכל ישר, ליישר את האורחות חיים שלנו, להביא אותנו למידות, לתיקון אמיתי, לדרך השם אמיתית, לדבקות, לאהבת ישראל, לכל הדברים. כשייקח, זה תורת חיים. אבל אם רק מצד פילוסופיה וחוכמה לעמוד פה לדרוש עם רמקול, אז זה אומר שאני תלמיד חכם. זה לא אומר כלום. חוכמה בגויים תאמין, היום הקוריאנים לומדים גמרות.
אז מה נקרא להם? תלמידי חכמים. יש היום מחשב, במחשב יש כל התורה. אז כל פעם שיכנס למחשב תעמדו. יודע התורה המחשב הזה. לא, כולם יגידו חיים, זה תוכנה, זה דפוס. תורה צריכה להיות חיה. איך היא חיה? כשארוחה ושמורה ברמה החברה של האדם, כשבן אדם ממית עצמו ועולה של תורה, בעל בית כמוך, גומר עבודה, יכול להיות עכשיו הבית לנוח, להיות עם האישה. שבת לראות אותם בלוויזיה, איזה משהו שם. לא, ככה עם העבודה, עם כל היפות שלך, אתה מניע אותו, זה נוסע על הכל, לבית מדרש פה לרבי. רבי, גמרא, בוא נעוד אחת ארוחת ערב, נדבקה לך בטן נגב. אתה רעב, עייף, יושב על התורה, זה תורה של אמת, אלא. אם ככה זה אצלך, אתה בדרך אמיתית. אבל אם התורה אצלך יבוא מכוח של פנן, של חוכמות, של פילוסופיה, והשם ישמור. ישרים דרכי השם, צדיקים, ילכו בה, ופושעים, ביקשנו בה, התורה הקדושה של ימין ושמאל. כשאנחנו זוכים להשתבח שמו עד להכניס תורה אמיתית והפנימיות שלנו, והראיה שהיא משנה אותנו לטובה, זה תורת אמת. זה תורה שהקדוש ברוך הוא אומר עליה תהלל. אני מאמין בסייעתא דשמיא שוודאי פה חזקה, עם הרבי וכל הצדיקים פה, רואים על פניהם שהם אנשים שאוהבים תורה. מאמין בסייעתא דשמיא שבאמת התורה פה היא תורה של אמת. השם יתברך יזכה אתכם ואותנו לתורת אמת, שנזכה ברחמה ומרובים לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא בכל אות בתורה הקדושה. יביא אותנו תיקון מעשה אמיתי. נותן לכם השם סייעתא דשמיא בכל מעשה ידיכם. לבעל הבית הזה ברכה וישועה והצלחה בכל מעשה ידיו. נפתח לכולנו אוצרו הטוב. נזכה בזכות התורה להיגאל גאולה שלמה ברחמים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, תפקח בן תורה מזמור שלמה, אמר לך בעצם מה צדקו, יקדים תורה ויעדים.